בממשלה והנהגה שלא מעריכה לך. אני רוצה לחזור הביתה לאמא שלי, לאבא שלי, לחברה שלי. אני רוצה להמשיך את החיים שהיו לי פעם. לא עשיתי שום דבר רע שמגיע לי להיות פה אסיר שהחיים שלי לקחו ממני. כל מה שעשיתי זה להיות במקום הלא נכון, בזמן הלא נכון. נתניהו, קח אחריות, תחזיר אותנו הביתה. ואני מבקש מכם, למפגינים, אל תיתנו לממשלה הכושלת הזאת לחטוף את החיים שלי ושל שאר המפגינים. תפעלו כדי שהם יחזירו אותנו הביתה בשלום. אמא ואבא, אני רוצה לפנות אליכם. כרגע מצבי טוב, אני בריא, דואגים לי, מתייחסים אליי יפה, אבל אני מבקש מכם, גם עכשיו, כשהמצב לא ברור, וגם אם הנורא מכל יקרה, בבקשה תמשיכו בחיים, תשמרו על אופטימיות, תשמרו על עצמכם, ותמשיכו בחיים, לא משנה מה. אתם יודעים בדיוק כבר כמה אסירים נהרגו פה בעזה על ידי הפצצות של חיל האוויר והכוחות צבאיים.